מנהרת הזוגיות. יש כאלו שרואים אור בקצה המנהרה, יש כאלו שלא רואים אור, יש כאלו שכל הזמן יש להם אור. מה באמת ההבדל? זמן נפלא עליו. הקורונה עושה בנו שמות, מתחים, כל מיני תהליכים מועצים. אני מראה, בזמן האחרון נכנס לכל מיני קהילות חברתיות זוגיות, של זוגיות. ואני רואה שהשאלות חוזרות על עצמן כמעט אותם שאלות. אין חדש תחת השמש בזוגיות. הוא והיא, כדאי, לא כדאי, הוא אמיתי, הוא לא אמיתי. אני ניכנס להתחייבות, לא ניכנס. לצאת מהתחייבות, לא לצאת מהתחייבות. כמה זה יעלה לי, ומה יקרה לי. וואי, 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 וואי. אני רואה אנשים נכנסים לכל מיני החלטות ארוכות טווח, אפילו לארבע צמיגים ברכב הם חופרים הרבה יותר זמן לברר איפה אפשר לקנות יותר בזול, משל להשקיע חמש דקות בחיים, איך יראו החיים שלהם. כשאני מסתכל על אנשים אני שואל אותם, תגיד לי, אתה רואה את עצמך מזדקן איתה או איתו? או אני שואל, תגיד לי, הוא גם חבר שלך? ברגע שיש גמגומים פה, אני יודע שמשהו קרה בזוגיות. ההתחלה הייתה יפה, מדהימה, פתאום נעלם האלמנט הזה שנקרא חברות. אין חברות. ואותה זרימה נפלאה של כל החידושים וההתלהבות והריגושים נעלמו. ונוצרת מין שלולית אחורה כזאת של שיממון. אני כבר לא מדבר על אנשים שנפרדים וחוזרים לעוד זוגיות. לא, פרק ב' ועוד טעות ועוד טעות, וכל טעות כזאת עולה בזמנים. לוקח זמן להיכנס לזה, לוקח זמן לצאת מזה, לוקח זמן להרפות מזה. זאת אומרת, אם אתה עושה תחקור טוב טוב טוב, לאן אתה נכנס, עם מי אתה נכנס, היית חוסך המון צרות. את המדריך הזוגיות הזה כתבתי לתשאול מאוד חכם, כי אנשים מאוד אוהבים לדבר על עצמם. תנו להם שידברו על עצמם. בואו נלמד מה הם רוצים, מי הם, מה הם, לאן הם הולכים, איך הם רואים את עצמם, עם מה הם רואים את עצמם, מה הם עושים עם זה. הם מדברים, הם מדברים ועושים, הם מדברים ולא עושים. מעניין מאוד. תנסו למדריך הזוגיות, תקבלו את כל התשובות שאתם רוצים כמעט על ההחלטה החשובה הזאת. יום טוב לכולם, ובשורות טובות.